השבוע התכנסו מאות ערבים ויהודים למפגן תמיכה בשיחות השלום הקרבות. האירוע התקיים בשפרעם, עיר בעלת היסטוריה של דו-קיום בין יהודים וערבים. ראית במו עיניך 200 יהודים וערבים תומכים בצורה פעילה בשלום, גם על רקע הלחץ הכמעט היסטרי של הימין, באמצע שיחות השלום לעלות 1,000 יחידות דיור חדשות במזרח ירושלים ובהתנחלויות כמו אריאל. אני לא אופטימית ואני לא פסימית. אני חושבת ששיחות השלום הן שלב. שלום זה דרך, זה לא תוצאה. וכל מה שיהיה עכשיו זה רק הכנה לקראת השלב הבא, לקראת הצעד הבא. אבל גם מה שאנחנו עושים עכשיו וכאן זה שלום. תשים לב שהיום לא השמאל המסורתי בלבד לוחץ על שלום. זה אלופים בצהל, זה חתני פרס ישראל, שמעת את חלקם כאן. זה הסופרים הכי טובים של ישראל. זה לא השמאל, זו הסדרה המרכזית של הציבור הישראלי. לצד השמחה והתקווה נשמעו גם קולות פחות אופטימיים, שהתייחסו לפלסטינים, קורבנות הסכסוך, שבאופן אירוני אדמתם ממשיכה להינגס גם לקראת שיחות השלום. הם בכאב נורא, הם מדוכאים תחת כיבוש ושחוקים ממנו, ואפשר להבין אותם יפה מאוד שלפני שהם הולכים לפתור את בעיות העולם הגדול, הם רוצים לפתור את הבעיות המיידיות שלהם. הכיבוש צריך להיפסק דבר ראשון, בוודאי לא הרחבת ההתנחלויות. שזו סתירה מוחלטת של אותו רעיון. אז אפשר ללכת לשיחות, למה לא? אפשר לשתות קפה ביחד, זה נפלא. רק זה לא רציני. הנה מה שאמרה לנו פאטמה ברג'יה, חברת הוועדה העממית מהכפר אל-מעסרה, ביחס לשיחות השלום. בחוטו עריקת פיזאויה, ובחלו יווקע יתנזל כמה. אני אשי מופרדה. يعني كل ياتي هاي بحك على الفلسطينية أجا كيري شو غير كيري شو غير فيه كان أبو مازن يقول لك فيش مستوطنات يوقفوا الاستيطان هيا الحين وتيرة الاستيطان زي الصاروخ طالع إحنا اللي رايحة علينا كشعب واللي الروس الكبيرة لا همها فلسطين معها مصاري كثير وبتطلع وين مكان بتعيش بس إحنا اللي وهي ضغوط شو بدها تسوي يعني السلطه شو بدها تسوي لامريكا تقدر تقول لا لا ابو مازن بيقدر يقول لا ولا الفلسطينيين احنا الشعب بنقدر نقول لا بس هذلك بيقدروش يقولوا لا لانهم في بناتهم اتفاقيات احنا فيش بناتنا اتفاقيات بنحكي اللي بدنا اياه כפי שניתן להבין, הפלסטינים החיים בגדה לא יכולים להרשות לעצמם לעסוק בדבר אחר מלבד הסרת נטל הכיבוש מחייהם. כך היה גם השבוע בכפר אל-מעסרה, דרומית לבית לחם. Since October 2006, we start organizing these actions against building the wall to the west of the village, confiscating hundreds of dunam and abandoning thousands of dunams of the villagers. כל אחד מכם היה, לא היה מקבל את המצב הזה ההפוך. לא היה מוכן להתחלף לשנייה עם אף פלסטיני שחי פה. המאבק במעסרה מתאפיין במחויבות לאי אלימות, יצירתיות וניסיון לדיאלוג עם החיילים בשטח. Look to the people how much they are nice and they are not hating you to, they don't want to kill you. So, put your eyes in my eyes, remove this shell. Remove this shell. Sometime when we talk with the soldiers, we read the eyes for them. They want to be with us. We make for him thinking, and this is the first step for our victory. ואכן, בטווח הארוך ייתכן ומדובר בניצחון של אנשי אל-מעסרה. תמונות של ילדים ואזרחים המנסים ליצור דיאלוג עם חיילים המשיבים בירי, מופצות ברחבי העולם ומשנות את התודעה הבינלאומית כלפי המצב. מידע על הצטרפות להפגנות השבועיות בכפר ניתן למצוא בדף הפייסבוק של אנרכיסטים נגד הגדר.